אני יכול ללכת לבית הכנסת, אני בשבתות הולך עם חליפה וכובע וחולצה לבנה ומכנסיים ונעליים ובמוצאי שבת ללכת להופעה של לא יודע מה של הנזק, לא יודע. אל תגידו לי מה להיות, אני סמך רע אול סטאר בגופיות. אל תגידו לה, אל תגידו לי מה להיות. השם שלי זה ינקי. תמיד הייתי קצת אחר? אחר, זאת אומרת, הייתי יותר מדבר למשל על ציונות והמדינה והעצמאות וכל אלה. ואז מתישהו בקורונה הייתי בבית המון שעות, היה לי טלפון קשר, מה עושים כל כך פשוט? פשוט הקשבתי. יש קווים שאפשר לשמוע את כל ערוצי הטלוויזיה והרדיו בלייב. הייתי יושב עם אוזניות 12 שעות לפעמים, שומע את כל התוכניות, את כל שידורי הלייב, וזה תפס אותי. ולאט לאט התחזקתי בזה, והיום אני הייתי בישיבה, וחבר מצאתי אצלו בנגן MP3, כמו של פעם כזה, שלושה שירים, אחד של עדן בזקן, עוד אחד של נועה קירל, משהו כזה. העברתי את זה לנגן שלי דרך כרטיס מיקרו, הייתי מגיע בלילה, שומע את זה, מסתכל, אף אחד לא רואה, שומע, וזה. אני חייב להבין למה. חוששים מה יגידו, באמת. ואתה לא מפחד מה יגידו? היום? כי אומרים, יגידו עליי בן קרובים. לא, יש הבדל אם אתה הולך לאח הגדול או אם אתה שם חולצה צבעונית. אני בטוח שהמון המון אנשים ירימו גבה. אבל זו הבחירה שלי. אני ראיתי כבר עכשיו כל מיני טוקבקים וכאלה. הוא לא חרדי, הוא לא חרדי. אתה אומר הפאות לא מגדירות אותי. נכון. לא, להפך, הפאות מגדירות אותי ועוד איך. לכן אני מגדל את הפאות. אני הולך גם עם חליפה וכובע. תראו את זה, כובע אולי לא תראו, אבל חליפה תראו בשבתות, כי זה יהיה נפלא. יום עוד יפה, עם ציצית יפה מבחוץ. הנה ינקי. תריח, ינקי נהנה מהמסיבה. זה מרגש. ממש. חוגג את זה באמת. לגמרי, שולח לבבות לקהל, הכיפה. אתה החרדי הראשון שיהיה באח הגדול. אני נועץ. מה אומרים בבית על האח הגדול? חיים עם הבחירה הזאת. לא רוצים להיות מעורבים, אבל חיים. גשת? לדעת מראש את התגובות. ו? ונאמר אמן. התייעצת עם הרבים ללכת לאח הגדול? אמר לי, אם היית שואל אותי לפני, הייתי אומר שלא. אבל עכשיו שאתה הולך, שתהיה ברכה במעשה ידיך. זה שתלך לאח הגדול יכול להקשות על האחים שלך להתחתן. אני לא רוצה לוותר על שום דבר שאני רוצה לעשות. כשאני הולך היום בצבעוני יכול להעיק להם, וגם כשאני הולך לצבא יכול להפריע. כל דבר יכול להפריע בחיים. אבל בגלל, אני לא חס וחלילה לא מזלזל בזה. לא מגיע לחיות שלי שום אפשרות שמישהו יפריע. אבל מה אני עושה? אם הייתי חי את החיים שלי בשביל אנשים אחרים, לא הייתי פה. הייתי עדיין מישהו אחר. אתה תישן עם נשים בחדר? מה אני עושה? אני הולכת שם בסלון. ויש שם ביקיני בבריכה? בסדר, למה לעשות? אני לא רואה נשים כחפץ, אני רואה אישה כבן אדם. בת אדם, יש להגיד. לא רואה אישה כחפץ בביקיני. לא, מה פתאום? אני רואה אישה כאישה, גבר, כגבר. אז מה זה משנה לי מה הלבוש? יכול להיות שתתאהב בבית האח הגדול? אמן. אתה תוכל להתנשק בבית? אני אוכל, אבל אני אבחר שלי. איזה מסר אתה רוצה להעביר? יש המון מסרים שאני רוצה. כן. המסר הראשון שאני רוצה להעביר זה להמון המון המון נערים ונערות שחושבים שצריך לשבור את הגבול בשביל להיות אני, בשביל להיות מי שהם. לא צריך ככה. אפשר להיות גם חוסיד עם פאות וכיפה יפה, וגם לשמוע נועה קירל. לשמוע נועה קירל. Watch me.